טוב, זה מה שקורה אחרי שעולים מהמדרגות. איזה כיף. אני עושה את זה איתי כדי שאפשר יהיה להרגיש את הווייב. הים מלפנים, והחדר החמוד כאן. רגע, פה חדר ארונות ושירותים, ופה אדון יצוא. שלום. אם את יכולה להביא את התחתיות של הכוסות משם? ממש בפינה. והחלק השווה ביותר של התוכנית היצירתית. טן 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 טן. נוף לים. טאם טאם, שלום.